צריכת החשמל גדלה בישראל מדי שנה בכ-4% בממוצע בעקבות גידול באוכלוסייה ועלייה ברמת החיים. על פי הנתונים של משרד התשתיות, צפוי מחסור בייצור חשמל כבר ב-2010. על חיסכון בחשמל כבר שמענו, אבל מה עוד אפשר לעשות כדי להתגבר על המחסור? פתרון שגם עולה בקנה אחד עם המגמה לאיכות הסביבה הוא אנרגיה מתחדשת. בישראל, מדינה שטופת שמש וגם רוחות, זה טבעי שנעודד להשתמש באנרגיה חלופית שכזו. היו כאלה שראו בזה הרפתקה אישית. הכירו את יוסי קינן. יוסי, תושב יבנה, בנה במו ידיו טורבינת רוח הממוקמת בחצר ביתו ומספקת חשמל לתאורת החצר. הרוחות פה שישנה משכו אותי לבנות משהו כמו שבשבת, וגם אם זה הלכתי הלאה. התחלתי בקטן וניסיתי לבנות משהו מיניאטורי. ניסיתי לחבר לו דינמו של אופניים אפילו, עד כדי כך התחלתי קטן. ולאט לאט הגדלתי אותו. הצינור הזה למשל, הוא צינור ביוב פשוט שנצבע בלבן והפך לאחד מלהבי הטורבינה. מנועים קניתי באי-ביי דרך האינטרנט, הזמנתי מחול. העלות בארץ של כזה מנוע הוא בסביבות $200, כאשר באי-ביי אפשר להשיג אותו ב$50, $40. כשאין רוח, יוסי צובר חשמל בעזרת לוחות סולאריים, אותם משיג בדרך מיוחדת. השגתי אותם בשוק הפשפשים, אירוע מוזר, עברתי בשוק הפשפשים, ראיתי את הלוחות האלה. המוכר שם, איש מבוגר, לא יודע מה זה אפילו, שקל לי את זה לפי משקל, דבר שעולה בסביבות 2,500-3,000 שקל, מכר לי ב-300-400 שקל. גם הלוחות סולאריים וגם הטורבינה מחוברים שניהם אל המצבר עצמו. זאת אומרת, הם עובדים ביחד. שמש, הסולארי מספק את החשמל למצבר, ממלא אותו. אין שמש, יש רוח, הטורבינה מסתובבת, גם מספק. ממשרד התשתיות נמסר כי רשות החשמל קבעה בחודש יוני 2008 תעריפים גבוהים לייצור חשמל באמצעות לוחות סולאריים לבתים פרטיים ולמתקנים קטנים. אם אני משלם על קילוואט חשמל אחד 2 שקל, אני יכול לספק עם החשמל שלי לחברת חשמל, והיא משלמת לי 4 שקל לקילוואט. ממשרד התשתיות אומרים כי מדובר בהסדרה חדשה שנמצאת בראשיתה. אנו בטוחים כי בעתיד הקרוב נראה יותר מקומות ציבוריים העושים שימוש במתקנים מסוג זה. אם כך, אנרגיה מתחדשת, טורבינות רוח, לוחות סולאריים, אלה הפתרונות החדשים למחסור בחשמל. גילינו שאפשר לעזור לאיכות הסביבה וגם להרוויח מזה. הדבר המצחיק שבזמן הפסקת חשמל, הרי כל שכן יוצא להסתכל אצל השכן השני, אם זה רק אצלו, שזה מחברת חשמל הבעיה. ואז הוא יוצא, הוא רואה שיש לי חשמל, אז הוא אומר, יש לי בעיה, אבל למעשה אין לו בעיה. הבעיה היא של כולם, לי רק אין בעיה. אני מסודר, יש לי חשמל.